אבא שלי היה ראש ועד של השכונה, והתחילו להתלונן לו שיש ילדים ערבים בגינה שמפחידים ואפילו הרביצו פעם. אז הוא הלך לעירייה והוציא צו שאסור לילדים של עיסאוויה לבוא יותר לשחק. אמא שלי נורא התווכחה איתו. ארגנה כמה אמהות ונסו אליכם והזמינו אמהות וילדים לבוא למין מסיבת פיוס כזאת בגן. אבא שלי צחק עליה שהיא מנסה להשכין שלום אזורי. הוא אמר שאף אחד לא יבוא. וביום של המסיבה, באמת אף אחד לא בא. אפילו לא האימהות הישראליות מהשכונה. אחר כך התברר שהפחידו את כולם, אבל אנחנו לא ידענו שום דבר. נשבנו שם לבד איזה שעה. שתינו פטל, אכלנו עוגה. והיא דחפה אותי גבוה בנדנדה, שעות. כשחזרנו, אבא שלי ואחי ראו כדורגל בטלוויזיה. וכשאימא שלי לקחה אותי לאמבטיה, פתאום ראיתי שהיא בוכה קצת. היא ניסתה לנגב, בלי שאני אשים לב, אז עשיתי את עצמי שאני לא רואה. אני יודע שזה נשמע קצת מטורף, אבל אני חושב שביום הזה התחילה המחלה בגוף שלה. איכשהו אני ממש בטוח בזה. Darling, Georges-Jean Moreau and I'm Jules, you're gonna find Jim.
And we're gonna die for our love. There's a place that mends your heart.